זה קרה בתחילת השנה. תוכנית הבכורה של The Voice שודרה לעיני עשרות מיליוני אמריקאים ושינתה את חוקי המשחק לעד. ארבעה כוכבים מצמרת עולם המוסיקה מחפשים את הקול הגדול הבא כשהם יושבים עם גבם אל המתמודדים ורק מקשיבים. ההצלחה הייתה מסחררת. בתוך זמן קצר The Voice הפכה לתוכנית המדוברת בעולם. בקרוב The Voice מגיעה לישראל. שלומי שבת, רמי קליינשטיין, שרית חדד ואביב גפן יחפשו את הקול הגדול הבא של ישראל. רשת גאה להציג The Voice ישראל בקרוב.